רצינו ללמד אתכם כמה דברים על יין מבעבע. שימו לב, הלחץ האטמוספרי הזה שיש לנו בתוך הבקבוק, בעצם צריך לגרום לנו לשמור כל הזמן שהפקק לא יעוף לנו. אנחנו צריכים להוריד את הקפסולה, אפשר עם פותחן בעצם, אבל יש שיטה יותר נחמדה. אנחנו מחפשים את הבליטה עם העיגול, היא נמצאת כאן. אנחנו מוציאים אותה, אז מתגלה לנו כזה דבר נחמד. אנחנו פותחים את הסוגר, ופשוט הולכים איתו בצורה כזאת. אפשר גם עם פותחן לעשות פשוט חתך. מהשלב הזה, היד שלנו כל הזמן נמצאת כאן, מעל הפקק. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות, זה לסובב בשני כיוונים נגדיים את הפקק ואת הבקבוק. וכל הזמן לבצע לחיצה. זאת אומרת, אנחנו מתנגדים ללחץ של הבועות שרוצה לצאת החוצה, בשביל שהפתיחה תהיה מעודנת. וצריך סבלנות. סבלנות. זה רעש מקסימלי. זה צריך אפילו להיות יותר בשקט. הקפיצות האלה של פקקים והפקים האלה לא מיועדים, אגב, לשתייה של יין מבעבע במסעדה, אבל אם אתם חוגים איזה אירוע וזה בא לכם טוב, מי אנחנו שנגיד? חשוב מאוד, יין מבעבע צריך להיות ממש, אבל ממש ממש קר. כמה שעות במקרר לפני השתייה, לפחות 3. ברגע שאנחנו מוציאים אותו מהמקרר, אנחנו נחפש בבית שמפניירה יפה אם יש לנו. באמת שיהיה יחס של קרח ומים שקרו את הבקבוק כמו שצריך. עכשיו אנחנו בחורף וזה פחות קריטי, אבל בקיץ, באוגוסט, תוך כמה דקות אין לנו קרח, ואם באמת שמים כמה קוביות, זה באמת באמת לא עוזר. באמת מקפידים שביין מבעבע נשתמש בכוסות פלוט. זה הכוסות המתאימות ששומרות על הבועות ושומרות על הרעננות של היין. והמזיגה פה בעצם צריכה להיות דומה לבירה או בעצם לקולה. אנחנו לא מוזגים מהר, אנחנו עושים מין זרזיפיות כזאת שבעצם שומרת לנו על הקצף. זאת הכמות למזיגה הראשונית. יין מבעבע מתקרר, זאת אומרת, סליחה, מתחמם מאוד מאוד מהר, וכשהוא חם הוא מאוד מאוד לא טעים. החמיצות זה הדבר הבולט בו. אז אנחנו באמת משתדלים לקחת שלוקים ולמלא לאט לאט, ומיד כמובן להכניס לשמפניירה. שיהיה לכם שינה אזרחית טובה ולחיים.